עם הזוהר הקדוש דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם באידרא זוטא, שיעור מספר 25 עמודים ע"ט עד פ"א. אנחנו בעוד ק"ע א'. ובספרא דאגדתא דבי רבי אבא סבא, הכי אמר והוקים. דשירותא דדיקנא מחסד הילה, דכתיב לך השם הגדולה והגבוהה והתפארת וגומר וכולו, ואחי שרי ותשעה התמשך למטליין בדיקנה. ומקמי הודין, אחי שרי וקיומה לא מתקיימין אלא באתר אחרה כמו דורקים. עוד תקופה אין א' הסולם. ומחזק עוד יותר את קושייתו, שבספר ההגדה של רבי אבא סבא, כך אמר והעמיד, שתחילת הדיקנה מתחיל מחסד העליון, שכתוב לך השם הגדולה והגבוהה ותפארת וגובר. מה זה גדולה? גדולה זה מידת החסד. גם כמו שהספרות מתחילות בחסד הנקרא גדולה, כך הדיקנה מתחיל בחסד. אז זה העובדה. על זה הוא שואל, וכאן אנו אומרים שמתחיל בחוכמה. שם בדרך ג' קווים, חכן. חכן זה חוכמה, חסד ונצח. וקו שמאל בגה, בין הגבורה ועוד, וקו אמצעי דתי, דעת תפארת יסוד. זאת אומרת שמתחיל בחוכמה, בקו ימין. אבל, והכל הוא בדיקנה. כי ככה דיקנה מתחיל לצאת. כמו שאמר רבי אבא סבא. ותת תיקונים נמשכים ותלויים בדקנה, הוא מלפני האוזניים, כמו שלמד בשיעור הקודם, מבית מצרי הזקן, על דרך שנדברו בהדרה רבה, אבל הקיום שלהם אינו מתקיים כך, אלא במקום אחר. דיינו בג' קווים כנ"ל, כמו שהעמדתי. מה הוא אומר לנו כאן? הוא שואל שאלה, מאיפה מתחילה הדיקנה? מחסד או מחוכמה? כאן בהדרה זוטא למדנו שמתחיל מחוכמה. שם בהדרה רבה למדנו שמתחיל מחסד. זאת אומרת, יש הבדל בערך שהם יצאו בערך אנפין לבין איך שהם בזיר אנפין. בזיר אנפין אומר שהם בגימל קרבים. קוף עין בית. עוד קוף עין בית. מחפץ צריך אלמה לרחמי דגליה מזלה קדישה וחולה נתיקונית דבדיקנה יקירה לזר אנפין. כל רחמים שתקחה. בכלל יצטרך לדינא מתחזיה דינא, וכדי נבדינא וכמין סניון דישראל. אילון דאקין לאו, כל יקירו דדיקנא באינון שר לטליאנינו, משום דחולה באה איטליאן. עוד תקופה אין ג' כל אלו השערות של הדיקנה דזיר אנפין כולן קשות וחזקות משום שכולן כופות את הדינים בשעה שנגלה המזל הקדוש. כשרוצה לעשות מלחמה נראה על ידי הדיקנה הזה כגיבור אמיץ בעל נוצח מלחמה ואז מורד מי שמורד ומגבח מי שמגבח מפרש בעל הסולם. השערות רומזות על דינים והעברת השערות העברת הדינים הוא עברת השערות, כמו שנדבר באורך בתזרים. ועברת השיער מאחור נקרא מרית, כמו מריתה. ועברת השיער כלפי פניו
נקרא מגבח. כשאנחנו יודעים שיש עניין של גבחת. גבחת זה מקדימה. גבחת זה למעלה ומאחור. וזה שכותב, כשנוצח המלחמות הוא מעביר הדינים. מרית מן דמרית ואגליש מן דאגליש. שמעביר הדינים מבחינת הפנים ומבחינת האחור. בגבחת מתרגם גלישותה. ובקרחת מתרגם מריתה. וקרחת היא מלאחוריו. וגבחת היא מלפניו, כמו שלמדנו, בנגעים. עוד תקופה אינדל. עוד תקופה אינדל. אדלן תשע תיקונין, אמרן משה זימנה תניאנה, בשעתה להצטריך להדרה לנו כולו רחמי. דאף על גבלת לעשר תיקונין לאמרן אשתה בכוונה תל ימילתא, דעה לא יעול בעני תיקונין להתקרה, אלא במזלה התכוון והתקר לי. הדעה עוד הכתיב עתה יגדל נא כוח השם, מן כוח השם, העוד יקרי מזלה קדישה, סתימה דכל סתימין, דחילה דעה ונירו דעה ממזלה תלי. וכיוון דאמר משה דעה והתקר דעה והתכוון בה, אמר הנטישה תיקונין לתליין וזר אנפין, בנין דיינהירו כולו ולא ישתכח דינה, ועל דעה קולה במזלה תלי. אלו תה תיקונים של זעיר אנפין, אמרם המשה פעם שנייה, פרשת בשלח. בשעה שהיה צריך להחזיר את כולם לרחמים. כי אף על פי שלא אמר כאן בפרשת בשלח, שלח, שלא אמר פה, שאף על פי שלא אמר אתה בשלח י' ג' תיקונים, כמו בפרשת כי תישא, הנה בכוונה, בכוונה אתה לא יודע דבר. כי לא יכנוס להזכיר באלו התיקונים, דזעיר אנפין, שאינם רחמים גמורים, אלא היה מתכוון במזלה, דהיינו בי"ג תיקוני דיקנה, דאריך אנפין. והזכירו כמו שכתוב, ואתה יגדל כוח השם. מי הוא כוח השם? הוא שואל. זה אותו שנקרא המזל הקדוש. הסתום מכל סתום, דהיינו הדיקנה דאריך אנפין. כוח זה ואור זה שיש בדיקנה דזעיר אנפין, תלוי ממזל. מהמזל הקדוש שבא מאריך אנפין. וכיוון שאמר משה זה התה תיקונים, דאריך אנפין, והזכיר זה, דהיינו המזל שנקרא כוח השם, ונתכוון בו להמשיך עם י"ג תיקוני דיקנה, דאריך אנפין לתת דזעיר אנפין, אמר הזה אלו תה תיקונים התלויים בזעיר אנפין, כדי שיעירו כולם ממקור ההערה, על ידי המשכת י"ג דאריך אנפין, ולא ימצא שום דין, כי י"ג דאריך אנפין הם רחמים גמורים. אז אם הוא רוצה שלא יהיה דין, במה שיוצא מהכוח אל הפועל דיינו בזעיר אנפין, אז הוא צריך לתלות את התיקונים של זעיר אנפין בתיקונים העליונים של אריך אנפין. ועל כן, הכל תלוי במזל. שהוא הדיקנה דרך אנפין. אם אתה מצליח לתלות ולהתלות בהם או לא. בפעם הראשונה אחר מעשה העגל, הזכיר י' ג' מידות. בקיטיסה. שאין נמשכות מאריך אנפין לזעיר אנפין. כי כשזעיר אנפין עולה לדלת תיקוני דיקנה, דאריך אנפין, התחתונים, אז יש לו י"ג תיקוני דיקנה, ואלו י"ג תיקונים דזעיר אנפין נזכיר שם. אלא כאן, שלא יזכיר אלא תת מידות הרגילות. אז אם רצה לקשור את זה לאריך אנפין, היה צריך להזכיר גם כוח השם, לכוון במזל, שכוח השם הוא מבחינת אריך אנפין. ושם שהזכיר י' ג' לא היה צריך להזכירו כוח חיים, כי מספר י' ג' אינו אלא באריך אנפין. אז כשמדבר מזעיר אנפין צריך להזכיר כוח השם כדי לקשור את זה לאריך אנפין. כשמדבר מאריך אנפין, ממילא לא צריך להזכיר זה,
כי הוא כבר קשור אליו, הוא מדבר ממנו. גוף העיניים. כן. בקוף העיניים הוא אומר שהשערות של הדיקנה דזרמפין הן קשות וחזקות כי הן קופות את הדינים. ומצד שני, בפירוש הוא אומר, השערות רומזות על הדינים. בקיצור, מה זה פה הדינים? מה... השערות רשע הם הדינים, השערות דיקנה בעיקרם הם דינים, אלא אם כן הם מתוקנים על ידי עריך אנפין וקשורים לעריך אנפין, אז הם הופכים להיות רחמים. עוד תקופה עיני. היי דיקנה קד שרן, שרה לי תרעת, חזה כגיבר תקיף כגיבר, מרן נצח קרבין. בהי דיקנה נגיד משך דרבות מעתיק הסתימה, כי עד את אמרת, השמן הטוב על הראש שעוד על הזקן, זה כאן הארון. דיקנה זו, כשהשערות מתחילות להתעורר, נראה כגיבור אמיץ, כגיבור בעל נוצח מלחמות, איש מלחמה, דיינו ללקום באויבי ישראל. בדיקנה זו נמשך שמן משחת קודש מעתיק הקדישה, שזה התיקון שלו. דיקנה קדישה, מעתיק הקדישה, סליחה, הסתום, כמו שנאמר, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן הארון שהוא זירן. וכשהוא מושך אותו בשמן משחת הקודש הזו, שבא ממקום העליון, אז הוא מושך אותו ברחמים. מאמר פומה דה זירן, נסביר את זה קצת יותר בהשקפה. עוד תקופה אין וב. ילין שער אלה חפיין לסיוון, וסיוון כולו סומקין כוורדה. לכתיב סבתותיו שושנים. סיוון מרחשן גבורה, מרחשן חוכמתה. בינו סיוון תליין, תבו ביש, חיו מותה. בינו סיוון תליין מריון דהתערותה, דחד מרחשים נהלין סיוון, מתארין כולה למגזר דינה, בכל בתי דינים דיקון עירין. לכתיב בגזרת עירין פתגמה ובמאמר וגומר. מאמר פומה לזירנפין. שערות אלו דדיקנה אינן מכסות על השפתיים, והשפתיים כולן אדומות כשושנה, שכתוב שפתותיו שושנים. השפתיים דובבות גבורה ודובבות חוכמה. בשפתיים אלו תלויים טוב ורע, חיים ומוות. משפתיים אלו תלויים בעלי התעוררות. כי כאשר שפתיים אלו דובבות, מתעוררים כולם לגזור דין, וכל בתי הדין הנקראים עירין. שכתוב בגזירת עירין פתגמה ומאמר קדישין. אז הפה הוא בלוי משפתיים, שהם למדנו כנגד נצחות, והלשון כנגד יסוד. בנקודת הזיווג הוא בלשון. לא דיבר פה לגמרי על זיווג דנשיקין, אלא כרגע על התיקון שיש בשפתיים שהן גלויות משערות. גלויות משערות זאת אומרת שהן יכולות להיות בהערת חוכמה. וזה נקרא שפתותיו שושנים. בשפתיים תלויים חיים ומוות. אם הערת החוכמה תהיה על פי תיקון, או שלא תהיה על פי תיקון. השפתיים זה גם מקור לחוכמה, כי הן פותחות או סוגרות. השפתיים בפה הן לרוחב, שזה מראה דווקא על חסדים, ששם צריך לעשות את הזיווג דווקא מצד החסדים. תקופה עין זין. עוד תקופה עין זין, מהי עיר? בספרה דאגדת קלת אמר, ואי עריך, למתארין דינין, לאינון דלא יתרחימו לאלה, בגנגח מתארין, אלין דאינון מערי דבבו, ואם כל דה בטרן גווני ברחמי ודינה, ועל די קרון עיר וקדיש דינה ברחמי. שואל, מהו עיר? הוא משיב בספר אגדה, פירש שהוא כמו שאתה אומר,
ויהי עירך, שעירך פירושו שונא. כי הדינים מתעוררים לאלו שאינם אהובים למעלה. שמשום זה, אלו המתעוררים לעשות דין, הם אויבים שלהם. ועל כן נקראים עירין. ועם כל זה נעשה הגזרה בבית אופנים, ברחמים ובדין. ועל כן נקראים עיר וקדיש. דין ורחמים. דיינו בגזרת עירין, פתגמו במאמר קדישין וגומר. כי עיר יורה על דין, וקדיש, קדוש, יורה על רחמים. נחכה לבור המאמר בקופה אינחת, בואו תקרא את קופה אינחת ואז נברר את זה. עוד קופה אינחת, ובלין סביבן, התחזה פומה קל התפתח, רוחה דנפיק מן פומה במתלבשין, כמה אלף בריבן, וחל התפשט מתלבשין בין אביין מאמנה, וכולו פה השם יקרון. קל בנין נפקין מן פומה, מתרחשין מסביבן, מתנערין לכולו תמנה, תמנה שר אלפין על מין, עד הם מתקטרין כולו כחדה, בתמנה שר אורחין ושבילין, להשתמודן. ובשפתיים אלו, כשנפתחות, נראה הפה. הרוח היוצא מהפה, מתלבשים בו כמה אלף ורבבות. כשהרוח מתפשט, מתלבשים בו נביאים הנאמנים, וכולם נקראים פה השם. כשהדיבורים יוצאים מן הפה, ומדובבות בשפתיים, מדובבות בשפתיים. הם אמירים לכל חי אלף עולמות, עד שנקשרים כולם יחד, בחי דרכים ושבילים הנודעים. באור המאמר. באמת מאמרים סתומים אלו. כבר ידעת שהפנים מתחלקים למם למד צדיק דצלה. שבית אודין ומצחה, בית האוזדיים והמצח, הם חוכמה בין הדעת. כמו שלמדנו שהאוזניים הם מעל העיניים. אז הם חומה בלדעת דפנים והם הם דפנים. שגם הפנים מתחלק למם למד צדיק. ובית עינין וחותמה הם מבחינת חגת דפנים. והם למד דפנים. ובית שפתיים ולשון הם נהי, והפה הוא מלכות. אז אנחנו רואים איך בצד בפנים יש את כל העשר ספירות. חבת חגת נהי. בית עודין ומצחה הם חבת, בית עינין וחותמה והחותם הם חגת, בית שפתיים ולשון הם נהי, והפה הוא המלכות. והם הנהי הם צדי דצלם, דפנים. זה יוצא שהחבד הם דצלם, החגת הם למי דצלם, והנהי הם צדי דצלם. גם ידעת ההפרש שביניהם, כי במם דצלם אין החוכמה מתגלה שם. באודין ובמצחה החוכמה לא מתגלה, היא חוכמה סתומה. ומה שנוצח שם זה החסדים, שיש שם חסדים מחוסים. ואפילו שיש שם חוכמה, אבל היא לא מתגלה. היוד לא יוצאת מהאוויר ונשארת מבחינת אוויר. דיינו רק חסדים. זה מה שמגולה משם. ובלמד הצלם, כבר החוכמה מתגלה. מי זה הלמד הצלם? למדנו בית עינין וחותמה. בהם, דרך החותם, שהוא קו אמצעי, מתגלה החוכמה. אבל לא לצורך עצמו, אלא להשפיע אל הצדי דצלם. שבצדי דצלם, זה מקום גילוי החוכמה. זאת אומרת, שיש לנו את החוכמה שנמצאת ב... זה נקרא יסוד, ואת גילוי החוכמה שנמצא, שזה למד דצלם, יש גילוי החוכמה שזה בצדי דצלם.
דיינו בזון. כבר נדבר שמקום יציאת היוד מהאוויר וגילוי החוכמה, אין שם מקום לסערות. וזה שכתב אלין שר אל לא חף ינה ספבן. הרי המקום של גילוי שערות הכנו, הכנו. בשפתיים, בפה, בנהי. אז אם שם הגילוי, אם יש גילוי של חוכמה, אז לא צריך להיות שם שערות, כי שערות זה דינים. וספבן כולו סומקין גברדה, והשפתיים כולן אדומות כברד, כשושנה, כי החוכמה מתגלה שם. מבחינת חוכמה זה קו שמאל שנבחן לגוון אדום. ספבן מרח שם גבורה, השפתיים ממללות גבורה, מחשין חוכמתה. כלומר שהחוכמה מתגלה לשפתיים הוא גבורה. דיינו מקו שמאל נקרא גבורה. והנה ספבן, באלו השפתיים, תליין תבמיש, תלוי טוב ורע. חי ומותה, חיים ומוות. כי בעת שהחוכמה נכלל עם החסדים, נמשך ממנה הטוב והחיים. השאלה היא מה מוצאים מהפה. איזה גילוי של חוכמה יש? עם חסדים או בלי חסדים? אם הגילוי עם חסדים, אז נמשך ממנה הטוב והחיים, שזה נקרא דברי תורה. ובשעה שאינה נכללת עם חסדים, נמשך ממנה הרע והמוות. דיינו, כשמדברים רק על הרצון לקבל, בלי חסדים, בלי הקשר לעליון שמשם הבאה החוכמה. מאלן ספבן, מאלו השפתיים, תליין מראה עוד יתרות. איך הם נראים? איך נראית ההתעוררות הזאת? אומר, בתרי גוונה, בשני גוונים, ברחמי עובדין, הברחמים עובדין, ועל די יקרי עיר וקדיש. וזה נקרא עיר וקדיש. דהיינו, אם מקבלים החוכמה מבחינת מימטה למעלה, שזה בצורה מתוקנת, אז דנים הבתי דין לרחמים ונקרא קדיש. דהיינו, מיוחד, דיבור מיוחד, שהוא בקדושה. ואם חס ושלום רוצים להמשיך החוכמה ממעלה למטה, אז דנים אותם בתי הדין, לדין בלי רחמים. ובקטנות, או בשליטת קו שמאל לבד, נחשבים נצח ועוד לבחינה אחת, והפה, שמשם השפעת החוכמה נקראת דיבור, הוא סגור ואין שם דיבור. אלא בגדלות, כשקו האמצעי מקיים הערת שניהם, אז הנצח והעוד, שהם השפתיים נפתחות. והדיבור מתגלה, כמו שאנחנו אומרים, השם שפתי תפתח, ופי יגיד את תהילתך. מתי? בזמן שיש דיבור קדוש, כמו בתפילת 18. וזה שכותב, ובאלן ספבן, איתך זה פומה, כעד התפתח. באל השפתיים נראית החוכמה, כאשר נפתח הפה, דיינו בגדלות. כשנפתחות השפתיים, שהוא סוד נצח ועוד לבית בחינות. דיינו השפעת פה השם, שהוא סוד הערת חוכמה. זה כמובן, אם פותח את הפה, כדי להציג חוכמה ממטה למעלה, לא בגאווה גדולה ממנו והלאה. וזה שכתוב רוחה, דנפיק מן פומה. דהיינו, האור
שמיר מהפה. בי מתלבשים כמה, בו מתלבשים כמה אלף, אלף ורבב. המספר אלף מורה על המדרגות הנמשכות מחוכמה בסוד הכתוב, ואלף אחד חוכמה. אלף אחד זה אלף. חוכמה, זאת אומרת שהאלף מורה לנו על חוכמה. והמספר רבבות יורה על המדרגות הנמשכות מחסדים. דיינו ממקום הכתר. ואומר שכל אלו מתלבשים ברוח החוכמה יוצא מפי השם. וכאן נתפשט. דיינו כשנתפשט הרוח לנצח ועוד, די גוף די זירנפין, שזה בית השפתיים, מתלבשים בי נביא הנמאים לה. מתלבשים בהם נביאים נאמנים, שמשם מקבלים נבואתם. כאן מילין נפקין, כשיוצאים מילין, מין פומה מהפה וכו', מתנערין, מהירים לכולו, תמן עשר אלפי, ל-18 אלף עולמות. הוא סוד היסוד המשפיע חוכמה, שהוא סוד חי. למה הוא נקרא חי? על שם אור החוכמה שנקרא אור החיה. והוא סוד אלפין, שהוא מספר החוכמה, כמו שלמדנו, ואלפך חוכמה. והוא סוד אלמין, על שם העלם החוכמה. כי עולם הוא מלשון העלם. כי הוא משפיע החוכמה למלכות, ובמלכות היא מתגלה, בו הוא נעלם. זה שכתוב עד המתקטרין, כולו כחד ביותכת אוכין ושבילי. דיינו עד שמתקשרים ביסוד המלכות, שגם הוא נקרא חי. בסוד דוד המלך, דוד מלך ישראל, חי וקיים. והכלי קבלה שלה, של המלכות, מכונים מאורחות ושבילים, של החוכמה, מכונים מאורחות ושבילים. כי בפה, במלכות, מקום הגילוי של אותה חוכמה שלמעלה היא נסתרת. תקופה אינטד. בתקופה אינטד וחולה, מחכן לפום הדע ולישה ממלל רב רבן בקיטרה דתייה באוטרה. ולדה כתיב חיקו המתקים, המתקים ודאי. מהי חיקו כעד התמר וכך איתם לאכול. וכולו מחמדים אשו מים. אש האומי המתקנן ויין בציורו ידעה גווני מתחבן כחד. והכל מחכים לפה הזה. בלשון מדברת גדולות. כי הלשון הוא קו אמצעי. המייחד בית הקווים, שהם בית שפתיים, בקשר הצחות והאותר, כלומר בקשר וייחוד האורות בקו האמצע, שהוא אותר אותם, הוא מצחצח אותם, כי הלשון שהוא קו אמצעי מצחצח האורות שבבית קווים שבשפתיים, הוא משלימם, ועל זה כתוב, חיקו ממתקים. הם ממתקים, דיין, נותנים מידת השפעה, ודאי. אחד שקו האמצעי כלל אותם זה בזה. מהו חיקו? כמו שנאמר, וכך יתאם לאכול. כי אחר שנעשה התכללות ימין ושמאל, ועשו טוב, נעשו טוב ומילאי טעם. וכולו מחמדים, דיינו בית הקווים שמאל וימין, הנקראים אש ומים. כי האש והמים מתקנים ויפים ונחמדים בציורם. כלומר, שהם נחמדים למראה. כי הגוונים אדום ולבן, שהם שמאל וימין, שאדום זה כנגד אש ולבן זה כנגד מים, מתחברים יחד, כלומר שכל היופי בה רק מכוח התמזגות לבן ואדום יחד. אדום לבד הוא בעייתי כיהודין. לבן לבד הוא חוכמה אמנם, אבל אין לו גילוי. רק התמזגות של לבן ואדום הוא נותן את היחד הנכון. תיארה פירושות צחות.
שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מאיכן מתחילים התיקונים? מחסד או מחוכמה? שאלה שנייה, לשם מה צריך את הדינים בסערות הדיקנה? דיקנה. מה ההבדל? במה שאמר משה, תת תיקונים בשלח, פרשת שלח, לעומת י' ג' תיקונים שאמר בכתיסה. כתיסה. למה, מה תפקיד הפה? מדוע השפתיים אדומות? כיצד נכון לדבר? עד כאן היום, תודה.